דברי חז"ל, תקנות זכר לחורבן. אחרי תשעה באב. אני התחלתי לעשות בעניין הזה כמה דברים שמופיעים בחז"ל שהם זכר לחורבן. לא נשכח את החורבן, בסדר. לפני זה אני רוצה להקדים הקדמה קצרה, להבין מה הולך. לפני שאני נכנס פה לבעיות הלכתיות שאני רוצה לדבר, יש לי שאלה, אני שואל אתכם שאלה, תגיד לי, ישבנו תשעה באב, התחיל שבת חזון, שבת לפני תשעה באב, נכון? חזון, אחרי זה הגיע תשעה באב, התאבלת, צמת. שבת אחרי זה, שבת נחמו, התנחמת. אני שואל אותך שאלה כתב שאני לא מבין עד היום. תגיד לי, מה נחמה? מה אתה מתנחם? אתה נפגש נגמר? על מה אתה מתנחם? נחמו, נחמו, עמי, עכשיו יש שיבה ונחמת עכשיו. יהיה בסדר. מה זה יהיה בסדר? אז יש שום דבר לא נפתר. עם ישראל, תבין, נשאר בגלות 2,000 שנה, ישבת שיבה והקמת שבת אחרי זה, הבעיה נפתרה, ככה, איך פתרת את הבעיה? כבר התנחמת? על מה אתה אומר לחמו? על מה אתה מתנחם? מילא אם היית רואה בבני המקדש או נבנה המקדש או ראית בעיניים, אז טוב, התנחם, מה התנחם? גם אותה חורבן, תשמע אותה. אם אתה קורא את ההפטרות זה גם לא נחמה. איך? מה נחמה בהפטרה? מה הפטרה? תלוי איזה הפטרה. מקום מציון, לא, הכל, זה מכוח. לא, יש שם פסוקים נחמה. אבל בסך הכל זה מדרדר כל יום. לא, לא מדרדר, אתה לא מדרדר, הוא מנחם אותך. אני שואל לך איך אתה אומר, מה אתה מתנחם? אתה עושה צחוק מבין, אתה יושב באבלות, שמעת אחרי זה קמת, אתה מתחיל למכור, על מה אתה רוקד? איך אתה מבין את זה? אדם שוכח, זה לא ככה. באבלות הוא שוכח את המת, אנחנו שוכחים, לא מתנחמים. תמיד אתה זוכר אותו, אתה, תשמע, אתה לא מתנחם. אדם לא מתנחם אחרי שהוא שוכח, אז מה נושא שלו? הוא לא מתנחם, הוא מכין. מכין, בסדר. אבל מתנחם זה משהו אחר, מתנחם. גמרנו, פתרנו את הבעיה, מה פתרת? איזה בעיה פתרת? מה פתרת? אנחנו כבר, כן, בין 70 ל-80, איך אתה אימת את זה? כל השנים אתה עושה את זה. שבת חזון, שבת תחמות, אתה קופץ, מה? אני אגיד יסוד, קצת הבנה, לא לגמרי הבנה, לפני שאני מתחיל פה את השכל החובה. יש בפרשנים, אני ראיתי את זה בספורנו, גם הגר"א מדבר על זה. הוא אומר, תשמע, אני אתן לכם משל שאומר הגר"א, שיש לך בור עמוק, אז יש סוף לבור. אתה מגיע לתחתית, אתה כבר לא יכול לפעול יותר. המדינה נעצרה שם. אתה יכול משם רק לעלות למעלה, יש אפשרות. ברגע שהגעת לתחתית, עכשיו ככה, אתה אומר את זה הספורנו על הפסוק, והיה זרחה כעפר הארץ, כתוב בתורה, ופרץ לה ימה וקדמה צפונה ונגבה. אז תהיה באפר. או, זהו ככה הוא כותב. הוא אומר, תדע לך, פרץ לה, רק אם תגיע לעפר הארץ. אם לא הגעת לתחתית, אתה עוד לא יכול לעלות, לא יכול לעלות. התחתית, אין נפילה יותר למטה. זאת אומרת, זה הספורנו על הפסוק הזה. הגר"א גם מסביר את זה בצורה אחרת. ומסבירים גם, תראה, הסיפור הידוע שחכמים הלכו והגיעו להר הבית, ביניהם היה רבי עקיבא וחכמים שם. ואז הם ראו שועל יוצא מקודש הקודשים, התחילו לבכות. רבי עקיבא צוחק, הוא צוחק. אז שאלו את רבי עקיבא, רבי עקיבא, למה אתה צוחק? אתה רואה שהשועלים פה, הכל חורבן? אז הוא אומר להם, למה אתם בוכים? ואז הוא מסביר, הוא מסביר להם שהנבואה, שהחורבן, גם הנבואה תתקיים של ה... רגע, אני רק שואל שאלת דמה, שהייתי אחד שואל, רגע, למה רבי עקיבא לא אומר להם ישירות? שואלים אותך, למה אתה צוחק? תענה ישר, למה אתה צוחק? מה אתה שואל אותם, למה אתם בוכים? לא אומר להם, למה אתם צוחקים? אחרי שהם ענו, למה הוא ענה? למה הוא צריך את התשובה שלהם? הוא שואל אותם, למה אתם בוכים? שאלו אותך, למה אתה צוחק? תגיד, למה אתה צוחק? הוא לא אומר להם ככה, למה אתם בוכים? ומי ניבא את החורבן? יש שם זכריה, יש שם נביאים שניבאו את החורבן. אבל אמרו שהכל ירד? כן, החורבן, ניבאו את החורבן. גם ירמיהו ניבא את החורבן, כולם ניבאו את החורבן. אבל יש נביאים שניבאו גם את ההצלה. וכאילו אני מנסה להגיד להם שם, כמו שהנביאים התקיימה החורבן, ככה תתקיים גם ה... אבל אני שואל אתכם שאלה פעם, למה הוא לא אומר להם ישירות רבי עקיבא? למה אתה צוחק? תסביר, למה אתה צוחק? מה אתה שואל אותם, מה אתם בוכים? למה הוא עושה את זה?
אבל למה הוא שואל אותם? שואלים אותך שאלה, תענה על השאלה. מה אתה אומר? אתה אומר שאלה, כמו יהודי, אתה שואל שאלה. יכול לעלות ישירות, אתה שואל למה אתם ככה. יהודי שואלים אותו בשאלה, אני בשאלה. נכון, ככה מישהו אמר, אני צריך להגיד את זה. זה עסק של יהודים. לא. תשמע, רבי עקיבא, אתה יודע מה הבעיה? זה היסוד של הגרפת. הוא חיכה שהם יגידו לו שהגענו לתחתית. אז מבין רבי עקיבא, אם הגענו לתחתית, רק לעלות יש עכשיו. ברגע שהוא אומר, למה אתם בוכים? תגידו לי למה אתם בוכים? הם עונים לו, שואלים הולכים פה עכשיו. הוא מבין שאם שואלים יוצאים מקודש הקודשים, זה כבר התחתית. אין יותר ארץ מזה. קודש הקודשים זה הגמרא שמסבירה. מה התחתית שלנו? עזור. אני לא יודע מה התחתית, אבל תבין שהגאולה תלויה בהגעה לתחתית. זה הנחמה. אתה שואלתי, שבת נחמו, מה אתה מתנחם? הנחמה יכולה להיות שאם באמת החורבן הזה, החורבן והגלות, מה שבא, כל מה שבא, כל הצרות, הגעת לתחתית, אין אפשרות יותר לרדת, אין אפשרות יותר, אז אתה יכול רק לעלות. ככה הגר"א מסביר את זה, תבין, לכן אתה קצת יכול להבין מה זה העניין של נחמה. טוב, אני פתחתי ככה דברי הקדמה, להבין קצת, תבין מה קורה כאן, את החמור ובחזון, זה כאילו הולך ביחד, איך זה הולך ביחד, טוב. עכשיו אני חוזר לנושא שלנו. וזה נקרא, אז זה תקנות זכר למקדש. עכשיו תראו, יש גמרא מפורסמת. רגע, אבל זה בשם אתה אמרת, כמו שאמר מייקל, התחתית זה באמת הייתה השואה? הוא שואל שאלה, אני לא יודע מה לדעת לך על זה, אני יודע מה התחתית, אני... רבי עקיבא הבין שהתחתית זה שואלים יוצאים מקודשי קודשים. איך הוא הבין אז? אז הוא ראה שואלים בקודש הקודשים, מחללים את הקודש. והחורבן, יש שם חורבן, זהו. יותר כבר לא יכול להיות צעות. יהיו אחרי הוצאות יותר גדולות מזה. אבל לא היו. היו בסדר, אני אתן חשבונות של אלוקים, אף אחד לא יודע, מה התחתית? מתי נגע? כל האלף שנה האלה, עד השואה, היהודים סבלו, כנראה שזה עוד לא יגיע לתחתית הסופית, כנראה ככה. תיקח רק את העיקרון הזה, יגיע לתחתית, אז תתחיל העלייה. מחכים לזה. תראה, יכולתי להעריך בנושא הזה שיוצא אור תמיד מתוך החושך, יש הרבה חושך, פתאום יוצא האור מתוך החושך. החושך תמיד מופיע קודם. חייב להופיע החושך במלוא עוצמתו. אז זה סימן לגאולה. אבל לא זה התכוונתי, רק זה הקדמה לימים שאנחנו נמצאים בהם. שמה זה נחמת. אנחנו מקווים שאנחנו עברנו את התחתית. גם הטוב, מצבנו היום, כמה מדינת ישראל, אתה מקווה שזה הגאולה. אתה יכול לחתום לי שזה הגאולה, אתה לא חותם לי, אף אחד לא חותם. חוץ מרב צבי יהודה שהוא... אתה בטוח בזה, אתה בטוח בזה, אתה לא בטוח בכלום. זאת אומרת, להגיד, 2 שנה היינו בגלות, ואמרנו את השבעת נחמת כל הזמן. אז מה, גם לפני 1900 שנה היינו בגלות התחתית? נכון, אז כנראה שהתברר שלא הגענו לתחתית. כל הזמן הזה, עדיין אין תחתית. אז למה אמרו נחמו? אני אומר לך, המקווים, התקווה היא שהגעת לתחתית. אתה מחכה, אולי הגענו כבר לצרות האלה, תבין. אז חורבן המקדש זה סימון של התחתית. מקווים. גם היום זה ככה, תגיד לי, מדינת ישראל, אני מאמין, חישיב שמחת גדולתנו, ככה הרבנות מאמינה, ככה הנוסח של תפילה. אתה חותם לי על זה, אתה חותם לי על זה, אתה יודע מה יקרה, לא יודע, לא יחס לשלום, אני לא יודע מה ש... יש פה איראן עם פצצת גרעין, לא יודע, לא יודע, אני לא רוצה לחשוב. הבעיה שלנו... אתה חותם לי שאתה בתחילת הגאולה, אתה חותם על זה, שאתה איזה גאולה, אני מאמין שכן, אבל לך תדע. אני חותם לך. אתה חותם, בטח, חותם. היה עצמאות 200 שנה בימי בית שני. הייתה מדינה עצמאית פה כבר, הייתה מדינת ישראל כבר. ואחרי 200 שנה העשר נחרב. מה שלך חתימה שם? הכל נרס, הכל נרס. אז מה אתה חותם לי על המדינה הזאת? אלא מה? תשמע, לא, אז אתה מקווה שעברנו את התחתית. אין הבטחה כזאת, תראי לי איפה הבטחה הזאת. תראי לי איפה כתוב. איפה זה כתוב? מי אומר? מי עוזר? אתה אומר את זה. יש רמזים באיזה מדרש, גם הרב הרצוג. מצא איזה מדרש, אבל זה מדרש רמזים שקשה להבין את הרמזים עליהם. הוא אמר ככה, הרב הרצוג אמר מה שאתה אומר. קורבן שלישי לא יהיה. לפי איזה רמזים במדרש, אבל דבר, כתוב בפורש דבר כזה, לא כתוב באף מקום, לא יודע. אבל רש"י עוד מזכיר את זה שיהיה בית שלישי, לא? לא, תראה לי איפה, תראה לי איפה. עכשיו את הרב פרשן, איפה כתוב? בוא נעד. עכשיו את הרב. עכשיו את הרב, איפה כתוב שלא יהיה קורבן שלישי? שיתן, אני מחפש במקום, איפה זה כתוב? לא יהיה, כי הרב הרצוג אמר את זה, זה מה שאני יודע. על סמך איזה מדרש, אני גם לא יודע איפה המדרש על זה, אבל מדרש
תראה, מדרש לא פוסק לך הלכה, אני לא יודע, העסק לא ברור. אני מאמין, בוא, אנחנו מאמינים, אתה יודע מה, אנחנו, מה שקורה איתנו, אנחנו לפי חז"ל רואים סימנים של גאולה. הם תיארו סימנים של גאולה, למשל דוגמה, מתי שערי ישראל ייתנו פריים, והארץ תפרח, זה סימן של גאולה, כך כתוב, אני מאמין את הסימנים של חז"ל. אתה רואה פתאום השווקים מילים פירות היום, הכל שפע, פתאום שפע, והמדינה הזאת היא נבנית בצורה, בונים לך בכל מקום. יש את הנושא, אתה רואה במקומות. מטורקיה, מטורקיה. איפה שאתה לא נוסע, כל בניין, אתה רואה כל עיר. מטורקיה. זה סימן, וסימן לה, יש סימנים של גאולה, אז אני מאמין לך חז"ל. אתה מאמין בסימנים האלה, חז"ל, הלוואי שיצדקו, תשמע, מה? אתמול אישור 300 יחידות דיור. אלף, אלף. זה לא עבדת הכנסת. לא, בוא נע. בקדומים. אגב, הוא אומר שזה צחוק, זה טיפה בים הגדול מה שאישרו, זה כבר 10 שנים שלא משהו כלום. יש 1,400 יחידות דיור, עלייה כבר מעל אזור. זה 10 שנים כבר ככה, לא מדברים על זה. לא עשו כלום, מה אתה, הכל צחוק. טוב, לא משנה. עכשיו נלך לעניינינו, תראו, דיברנו על חורבן בתשעה באב, נכון? עכשיו תבין, שבית המקדש נחרב, נחריבו בתי המקדש, עם ישראל היה בשוק. אני אמרתי פה לחבר'ה ששיעור אחר, איך הרגשת שהיה פינוי מגוש קטיף? איך הרגשנו? שבר כזה, תכפיל את זה פי מיליון שנחרב בית המקדש. מה הרגישו היהודים שהיו חיו אז? העסק נהיה, נחרב, הנשמה נחרבה. ככה הרגישו. באמת יש גמרא, נקראת הגמרא, תראה, שחרב בית המקדש השני, נתרבו פרושים בישראל. החליטו כאלה להיות פרושים, לברוח מהעולם, גמרנו, נשבר להם, מה? לא אכלו בשר, לא שתו יין. אמרו לך, לא אוכלים יותר בשר, לא שותים יין, לא כלום. עכשיו ראה את זה רבי יהושע שחי אז. נקבע להם רבי יהושע, ואמר, בניי, מה קרה לכם? מפני מה אתם, אין אתם אוכלים בשר, אין אתם שותים יין, למה אתם עושים את זה? אמרו לו, איך נאכל בשר שממנו מקריבים על גבי המזבח, אין מזבח, ואיך נשתה יין שמנסחים יין על המזבח? אין יותר, אין בשר במקדש, אז אנחנו נאכל בשר. הפסיקו לאכול בשר. טוב, אמר להם, אז הוא ענה להם, ויכוח עכשיו התחיל ויכוח. אם כן, גם לחם אל תאכלו. אל תאכלו לחם, למה? שערי נתבטלו המנחות. מנחות זה מלחם. לחם הפנים. כן, אז אל תאכלו לחם גם, אם כן. אמרו לו, טוב, אתה צודק, נתקיים בפירות. טוב, תאכל רק פירות. אמר להם, לא, גם פירות אל תאכלו, למה? אין ביקורים. הפסיקו להביא ביקורים, ביקורים זה מהפירות, אז אל תאכלו פירות. אז ככה היה ויכוח ביניהם, אל תאכלו. בסוף אמר להם, אתם יודעים מה? גם מים אל תשתו. היה מים ניסחו אותו על המזבח, אז אל תשתו. אז מה, עכשיו הם הבינו שאם לא שותים מים אי אפשר לחיות בכלל. אז הם שתקו כתוב. אמר להם רבי יהושע, תראו, שלא להתאבל, כל עיקר אי אפשר. זה היה חורבן. עכשיו להתאבל יותר מדי, גם אי אפשר. ואז יש בגמרא דרכה ומדריך אותם, תראו, אתם תתאבלו בכל פעם שיש לכם שמחה, תעשו זכר לחורבן. אי אפשר להתאבל כל הזמן, אי אפשר גם לא להתאבל בכלל, אז הוא יצא להם שרה. זה היסוד לתקנות של חז"ל שנקראות זכר לחורבן. זה היסוד. כיוון שבגלל הפרושים האלה, ככה זה התחיל איתם. הוא אמר לה, אל תהיו יותר מדי ואל תהיו פחות מדי, תלכו באיזה דרך האמצע. הוא הציע להם זה רבי יהושע בגמרא, מסכת סנהדרין, בבא בתרא אני מתכוון, דף, מופיע שם. טוב, עכשיו, מה התקנות של החורבן? בגמרא הרשמית יש 4 תקנות. יותר מאוחר אתה מוצא עוד תקנות, שזה זכר לחורבן, כל מיני דברים כאלה, אבל אני אגיד רק מהם 4 תקנות, ואני אתרכז כרגע בתקנה הראשונה. זה עיקר השיעור שאני רוצה לדבר עליו עכשיו. אז הגמרא אומרת, מה התקנות זכר לחורבן? אז קודם כל אומרת הגמרא, שאדם בונה בית, גומר לבנות בית. אתה בונה בית, כל אחד בנה פה בית בקדומים, מי שבנה, בנית. אל תגמור לסייד אותו. תשאיר אמה על אמה לא מסוידת. אמה על אמה, הרי הסיוט זה גמר הבית, ככה זה, אבל בימי הגמר אולי גם בימינו. גם היום? כן, הסיוט. סיוט זה כבר, הבית גמור. אל תגמור את הבית. אל תגמור את הבית. תשאיר את זה עמה על עמה לא מסויד. זה למה זכר לחורבן. זה תקנה מספר אחד. בסדר? אני תכף אחזור לתקנה הזאת בהלכה, איך זה מופיע בהלכה בבת הזאת. עכשיו, תקנה שנייה הייתה שאישה שיש לה
תכשיטים, לא תלבש את כל התכשיטים בבת אחת. יש לה ארון מלא תכשיטים או מגירה מלא תכשיטים, אל תשימי את הכל עלייך, תקריא רק חלק קטן. זו תקנה שנייה, למה? זכר לחורבן, אי אפשר לשמוח. כן? עכשיו, יש לך, לא, התקנות שמופיעות בגמרא, שאתה עושה שמחה, אל תיתן את כל האוכל שתכננת לתת. תפשיר אחד, תשיר, אל תיתן אותו. ככה זה בגמרא. מה זה לשיר? הרמב"ם אומר, איך מבטאים את זה בימינו, זה בעיה? תשיר שולחן אחד ריק, או תשיר מקום אחד ריק. מקום. זכר לחורבן. אתה מבין? זה עוד תקנה. עכשיו, יש שם כאן עוד כמה תקנות, אבל זה התקנות העיקריות. ומה עם המוזיקה? רגע, המוזיקה, גם על מוזיקה, נכון. נכון, לא לנגן. כלי שיר. כלי שיר. לא, בוא נגיד גם אני אגיע לזה היום, לתקנה של מוזיקה. אין נגינות, אסור לנגן חוץ משמחה, אסור לנגן בכלל. אין מוזיקה. איך אתה שומע היום מוזיקה? זה בעיה. זה צריך שיעור מיוחד לתת על זה. איך אתה שומע רדיו? מוזיקה שירי. מה אתה שומע? יש גזירה על מוזיקה. שאלת את אח שלך פעם? כן, אחי ביירת זה טוב טוב. נו, ואז איך מוזיקה? כן, תחת תשובה, בסדר, תשמע. השאלה איזה מוזיקה, ובאיזה מקום, ואיפה הגזירה, ומה הגזירה? טוב, תשמע, זה שיעור שלם. שמור? כן. ונקרא רבודי הגיר. רבודי הגיר, רשמה שהגיר, איך הוא התיר? הרי זה גזירת חזר. איך הוא התיר? בסדר, אני אומר, צריך לתת שיעור שלם על מוזיקה, אם יהיה זמן, יהיה זמן, יהיה מה נדבר על זה. מה, זה עד חזרת בכלל? כן, אין ניגונים, אסור, אתה יודע בגמרא, אני אראה לך. אתם מנים בתימן לגנור הצלפה. כן, או בתוף, לדפוק על תוף, יתירו לדפוק על תוף, ולשרת בידה. בחתונות עד היום יש אזורים, אין תזמורת, יש רק תוף וזמר. אין כלי נגינה. בירושלים. כן, אין כלי נגינה, יש רק אחד מתופף ואחד שם. תוף בירושלים, יש מקומות בירושלים. לא כל ירושלים, יש מקומות ש... נכון? דוד, אז תשמע, אז יש עוד תקנה של חז"ל. אתה אומר אפר מקלה גם כן, זה מתקנה כזאת שמופיעה שם. תקנה שלא נוגע היום אצל כולם, ששמים אפר מקלה על ראש החתן. ואנחנו עושים עוד תקנות, לא באה להגיד שומרים כוס בחופה, כל מיני תקנות נוספות. כולם שומעים טוב. כן, היום יש שצרמים אפר, יש כאלה שיש, אני יודע, רב אדרי, ראש ישיבת הכותל, יש שם בית השרוף, מי שמכיר בעיר העתיקה, בית שנשרף, הוא הולך לוקח אפר מהבית השרוף, שהוא עושה חופה, הוא שם על ראש החתן, האפר לוקח משם אפר, ככה נוהג. עיקר הדין, באמת האפר, הכוס בא אחת. כן, כן, נכון. הרמה אומר שיש כאלה שרק שומרים כוס, לא שמים אפר. יש קהילות כאלה, ככה, אנחנו סמוכים על הרמה. אנחנו שמנו, מה? שמת אפר? אפר? שמו אפר? אני לא יודעים אם זה אפר, יש סיגריות. עליי לא שמו, שום אפר, כוס שברו, כן, אבל לא אפר. שברו על הראש שלך אפר? לקחנו מקבר יוסף. שברו אפר על הראש שלך, לא שברו. מה? אנחנו מקבר יוסף. אתם לקחתם, אבל הרוב לא שוברים אפר, אני מודיע לך. רוב החתונות... היום, החרדים כולם. אני לא ראיתי, יש לי קרובים חרדים. איך אתה יכול לראות? הייתי חדור חרדיות, לא הנה, הייתי חסידי גור. היית עם החתם כל הזמן, לא מתחת לחופה, זה שולח לחופה, שמים לו. יש פרשן תנאי שנקרא סילי זיתים. סילי זיתים, זה הפוסק שלהם. אני כותב שם, שלמה לא שמו עזר, כי זה פאר, עזר תחת פאר. איפה שמקום התפילים. לא מתפילים, לא לשים עזר. לא. לא, הפור. זה אומר, כיוון שיש כאלה לא מניחים תפילין, אז זה יהיה לעד. איך תעשה פעשר, אבל איך תחיל את המינה הזו לשים אפר. אבל העיקר זה יהיה אפר. טוב. בסדר, אז גם התקנה הזאת מופיעה. מה הרמה אומר? הרמה אומר שיש קהילות שנגעו לשבור את הכוס. לשבור את הכוס. ככה עושים אשכנזים. שומרים כוס. יש קהילות. אני יודע, בסדר, כולם קיבלו את הרמה, רובם קיבלו את הרמה היום. שומרים את הכוס, טוב, זה זכר לחומר, טוב. אבל זה התפשט בכל הקהילות, אני חושב, למה? לשבור כוס? לשבור כוס. היום כן, היום כן. היום כן, היום כן. בטח, זה חשבון העולם, איפה את ראים? היום כן. אני אומר, זה התפשט בכל הקהילות. היום כן. זה התפשט, זה לא היה, זה התפשט בגלל שהאבנות, אנחנו נופיע אבנות. האבנות קבעה את הקריטריונים. אמרה, אתה רוצה לעשות חתונה, צריך זה, צריך זה, צריך זה. את האפר זה לא היה מוסכם בכלל, לא ידעו מזה. והרבנות הראשית פה בישראל קבעה את הדבר, אחרי זה התנחלת בכל קהילות ישראל. אבל במקומות אחרים ששיגרו את הדברים, זה האפר בהתחלה.
מדברים על שביעת הכל. תראו, עכשיו אני אדבר כרגע על הדבר הראשון, על הגזרה הראשונה. אם יהיה זמן נעבור לגזרות אחרות נראה, אבל אני מרוכז כרגע בזה שגם נפסק בשולחן ערוך ככה, יורד את זה להלכה, וגם כמובן הגברה מגדירה. התקנה הראשונה הייתה שמי שגומר לבנות את הבית משאיר עמה על עמה לא מסויב. אם אתה בונה בית, אל תסייד את הבית, תשאיר אותו לא מסויב. זהו, זו התקנה, נפסק גם בשולחן ערוך. אתם תראו את זה בהלכות האלה של ה... איפה בשולחן ערוך? אתה רוצה, זה מסומן לי כאן, אתה רוצה לדעת איפה שולחן ערוך, אז אני אגיד לך תכף איפה זה, איפה זה יורד להלכה, איך הוא פוסק את זה. אני סימנתי את זה כאן, רק שנייה, איפה הוא שואל את זה בשולחן ערוך? סימן תו קוף, תו קוף סמך, אתה שומע? תו קוף סמך? תו קוף, תראה את זה, כך משנה ברורה תראה את זה. תו קוף סמך, תראה סימן א', תראה שהמשנה ברורה, סעיף ג', תו קוף סמך, זהו, זה הסימן. חפש שמה, תמצא את כל ההלכה הזאת, כולל המשנה ברורה מה שהוא אומר על זה. מה אתה אומר? יש לי שאלה. כן. אדם שלא שיער. אחרי עשית על הכל, אחר כך הוא לקח את המעלמה והורים, זה טוב או לא טוב? זה טוב, בטח זה טוב. אה, זה גם טוב. אני נכנסתי להשכובית, היא לא הייתה מסוימת, אני הורדתי, אני גירתי את הקיר. קיבלתי השכובית, לא הייתה, לא היה שם המעלמה. אני גירתי, עבדתי קשה איזאת המעלמה, עד היום לא הלכתי למה שעשית. זה לא מסוים, שאירו את התיק. העשית ירד, הורדתי אותו. יש שם מעלמה בכניסה לבית, בסדר. זה הרבה, הקבלנתי, זה יכול לבחר, יש דבר כזה היום, עושים משהו מאוד מאוד יפה. לא, אני אדבר על זה תכף, אני אדבר על זה תכף. במקום הזה. אני אדבר, לא, תקראי, אני הולך לדבר על זה תכף. אני הסתברתי, עשיתי ככה בסיור, על הקיר. נכון, זה לא טוב. לא טוב, לא, עוד מעט אני אדבר על זה. שמע, אני אגיד לך, בבית אתה לא יודע מה. אתה גונב לי חלק משהו מה שאתה. אני קניתי את הבית שלי ממך, ואתה לא ישבת. רגע, אדבר על זה, אני הולך לדבר על זה. אני הולך לדבר על הדין הזה, מה דין קונה בית, מה דין סוחר בית, מה דין, מה זה אמה על אמה, אישרת אמה על אמה, לא אישרת אמה, מה הדברים האלה, מה זה בכלל? לא, קודם כל רק כמו שהוא אמר, אמרתי לו בסימן תו קוף סמך, שולחן ערוך, פוסק את הדין הזה, שמה? בנית הבית, בנית הבית, אל תסייד אותו עד הסוף, תשאיר אמה על אמה, זכר לחורבן, חייב לשאיר אמה על אמה. זה שולחן ערוך בלכות זכר לחורבן, הוא לוקח את הגזירה הראשונה ואומר ככה צריך לעשות. בסדר. עכשיו עזוב, אני ראיתי את ההלכה, עכשיו תחשבו איתי ביחד. אני יכול לפרש לכם את התקנה הזאת בשתי צורות. תקנה, אל תסייד עד הסוף. תראו, ההבנה הפשוטה, כמו שאחד ניסה להבין את זה, למה הדבר הזה? כדי שתזכור את החורבן. אתה עושה סימן על הבית, למה? אתה רואה פתאום מה על מה, אז אתה סוחר, זכר לחורבן. אני נזכר שהיה חורבן בית המקדש. זה מין מזכרת כזאת על הקיר שלך, שאתה תזכר בחורבן. ככה הרבה מבינים את ההלכה הזאת. ככה גם מי שילמד בתלמוד תורה, יגיד ככה תלמידים. הנה, יש לך פה זכר, יש לך מה על מה, אתה זוכר את זה. מקבל את זה, יכול להיות. אבל יש הסבר שני. זה לא רק אתה עושה איזה סימן לזכור את החורבן. יש משהו יותר עמוק מתחבא פה משהו, תכף תראה נפקא מינה במה שאני אומר. זה לא עניין שרק לזכור את החורבן, אלא זה עניין שאם בית המקדש חרב, אין בית המקדש, הבית שלך לא יכול להיות שלם. גם הבית שלך לא יהיה שלם, אין שלמות בבית שלך. אל תגמור אותו. לא יכול להיות מצב שאתה יש לך בית, בית שלם, ובית המקדש חרב. אין דבר כזה. ההוא הבית לא קיים, הבית שלך, אל תגמור אותו, תשאיר אותו חצי לא קיים, כאילו, לא חצי, אתה משאיר חלק, לא גמרתי אותו. זאת אומרת, זה לא עניין שרק להיזכר, להיזכר, אתה יכול לזכר דברים אחרים, אלא אתה אל תגמור את הבית, ברגע שתגמור את הבית, בבית ההוא חרב, זה לא הולך ככה. זה הסבר קצת אחר, זה לא רק להיזכר שבית המקדש לך, אלא אין שלמות של בניין ברגע שהבית ההוא לא קיים. עכשיו תשאלו אותי, טוב, שני הסברים אמרתי לכם, זה נראה כאילו אותם הסברים, מה ההבדל אם אני אומר שאתה שם את זה להיזכר שהבית חרב, או אין שלמות, לא לגמור, מה ההבדל? אתה יודע מה יהיה הבדל? ראיתי אחד מרבני בני ברק, אני לא זוכר את השם שלו. לא, מה ההבדל בין ההסברים האלה? זה אותו דבר, גם זה וגם לפי ההסבר הזה,
אתה משאיר דבר לא גמור. זה גם היה זה. אני שאלת לך עכשיו שאלה. מה הדין? שאלת לכם שאלה. מה הדין? אתה באמת גמרת לבנות בית, עשית עמה על עמה בחדר, או בכניסה ששמת. עשית הכל בסדר. אבל מה, שמת ארון שמכסה אותה, לא רואים אותה. פה, יש ארון. עמדת שם ארון, הוא מכסה את הקיר. מעבר לקיר, באמת יש שם העלמה שגירדת שם. אבל ארון, או טריס, מכסה אותה. אין, לא רואים אותה. תראה, אני אפילו צריך להשאיר. אם אתה אומר שהמטרה של העלמה זה שאתה תזכר בחורבן, אם אתה לא רואה אותה, אתה לא נזכר, אתה בכלל לא רואה אותה, מה תזכר? זה לא טוב, לא עשית טוב. אתה לא רואה אותה בכלל. אז איך תזכר בחורבן? אתה לא נזכר. אם אתה אומר שהמטרה היא מטרה אחרת, בכלל לא עניין של אני אראה אותה, לא אראה אותה, אלא אסור שהבית שלי יהיה שלם. בניתי בית, אסור שיהיה שלם, אין שלמות. אז פה הבית לא שלם, אני עשיתי, אני גירדתי, חיסיתי בסדר, אבל הבית לא שלם. הקר הזה לא מסויד עד הסוף, נכון? אז הבית לא שלם. לא תארון, אני גרפתי את הקיר, מה אתה רוצה? הבית לא שלם כאן. בסדר. אני שלי עשיתי, הבית לא שלם, נכון? אם זה רק להזכיר לי, להזכיר לי, אז באמת אני לא רואה את זה, איך זה יזכיר לי? אם זה לא להזכיר לי, זה עניין אחר, יש מתחבק פה משהו אחר. עניין של שלמות הבית. אתה מבין? אז הפעם הבית לא שלם. רגע. אני הרב אומר לך, מבליט לך מה ההבדל בשתי הסברים האלה, מבליט. עכשיו אני אגיד לך הבדל שני שאתה רמזת עליו, הבדל שני, תשמעו. אני נכנס עכשיו למחלוקת, כן לעשות או לא לעשות. יש הרבה שחשבו לא לגרד עמל עמל, אלא מה הם עושים? הם עושים לך שם ציור של הכותל, או כותבים לך איזה פסוק. יש גם בקדומי אחד כזה שעשה ככה, אני ראיתי. אני מתווכח איתו, לא משנה. אחד עשה, מה הוא עשה? הוא עשה משהו יפה מאוד אומנותי, אתה יודע מה הוא עשה? בכניסה לבית שלו, הוא עשה מין כותל יפה כזה, הוא עשה להכיר ככה. משהו, הוא אומר, זה המעלמה. שאלתי עם העניין הזה. רגע. הוא עשה ככה. כן? יש כאלה ראיתי, שמים תמונה של הכותל, לא מגרדים את הקיר. שם לי תמונה של הכותל על הקיר. יש כאלה ראיתי, כותבים פסוק, אם יש ככך ירושלים, תקשך ימיני. תבין, כותבים את זה. רגע אחד, אני שואל לך שאלה אותך, רגע, האם באמת זה תקין או לא תקין? לעשות דבר כזה. זה היה רק אומר לי, שורה אחרונה זה מחלוק את הפוסקים, רוב הפוסקים לא ממליטים לעשות, אוסרים את זה, זה לא נקרא מה למה. ככה הם טוענים, יש בודדים שאומרים, אולי כן, בדיעבד, תעשה ככה. אבל ההמלצה היא לא לעשות ככה. מה למה, תגרד את הקיר, אל תעשה לי קונצים שם, משהו אמנותי תשים שם, אל תעשה את זה. אבל יש כאלה מתירים בדוחק לעשות את זה. מה הבעיה? הבעיה היא בדיוק מה שאני אומר עכשיו. באמת תלוי הבעיה הזאת, אם אני יכול לעשות שם משהו על הקיר, אולי אסור לי לעשות משהו על הקיר, תלוי בדיוק מה שאמרתי עכשיו. אם אתה אומר שהמעלמה, כל המטרה זה זכר לחורבן, רק זכר, אז יכול להיות שאם אני כותב פסוק שמה, או אני יודע, יש כאלה שצובעים צבע שחור, אתה יודע, שחור זה צבע של אבלות, אז הם עושים המעלמה צבע שחור, זאת, זה המעלמה. או שמים שם את התבליט שאני אמרתי, או כולי. אם אתה אומר שזה רק בא להזכיר לך את החורבן, יכול להיות שהדברים האלה מזכירים את החורבן. יכול להיות בסדר, מזכירים את החורבן. אבל אם אתה אומר שמה? שזה לא עניין להזכיר לך את החורבן, הבית צריך להיות לא שלם. אז רק תגיד לי, אם אתה שם תבליט, להפך אתה מייפה את הבית. אחד כותב, מה, אתה עושה לי משהו אמנותי? אז זה עוד יותר יפה, איזה מין זה? מה זה, זה הבית לא שלם? יש לך קיר, עשית חלק קטן, משהו אמנותי, שמת שם את הבליט של הכותל. הם אומרים, מה זה, איזה מין בית לא שלם זה? זה בית שלם מאוד. עשית משהו יפה על הקיר. אז זה ודאי לא עצת את החורבן. אם המטרה היא רק להזכיר את החורבן, יכול להיות שהתבליט או הציור או הפסוק מזכירים לי את החורבן. אבל אם המטרה שאתה חייב לשיר בית לא שלם, כן, בית לא שלם, אז תשמע, אם בית לא שלם, אז הבית כאן כן שלם. שמת תמונה יפה שם, הבית שלם, אבל הקיר שלם. מה זה? אתה רואה איך זה תלוי בחקירה שאמרתי? כל הבעיה הזאת, אם מותר לעשות דבר כזה. אבל הרב, אנחנו מזכירים את זה, אנחנו זוכרים משתיים כל יום, שלוש פעמים ביום. כן, אתה צריך משהו מוכרשי להזכיר. כן? לא.
אתה צריך לעשות משהו שיזכיר לך את ירושלים, אבל הנה, אתה צריך גם בבית. צריך גם בבית, זה התקנה של חז"ל, תעשה על הקיר, דבר שיזכיר לך. זה הבית שלך. זה הבית שלך, אתה גמרת בבית, שמע. צריך שיזכיר לך את מה שעשית, שיזכיר לך את העסק הזה. למה לא קבעו את זה על הדלת? טוב, קראו את זה בכניסה לבית, שאתה... אגב, יש מחלוקת איפה לעשות את זה בדיוק, האם באמת מעל הפתח, או שמי שנכנס הביתה, בעיניים שלו, שיראו את העסק הזה. יש כאלה שעושים בחדר הפנימי, לא עושים בפתח. אתה פותח את הדלת, ממול יש קיר, בקיר של החדר. תעשה את זה ממול, שהעיניים... יש מחלוקת איך לעשות את זה, האם בפנים החדר, לאלה שנכנסים, או לאלה שיושבים בחדר, שיסתכלו על הפתח, פתאום יראו שם את ה... מעל הפתח לעשות את זה. יש מחלוקת, בסדר. איך שתעשה את זה, יהיה טוב. בעיקר שאם מישהו יראה את זה. או אלה שיושבים בפנים, או אלה שנכנסים מבחוץ. אבל אני אומר עוד פעם, שהעסק הזה עם התמונות והתבליטים תלוי באמת בהבנה. למה עושים את זה? תלוי בהבנה, הנה. תראה, עוד דבר שלישי אני אגיד, אבל פה בהסתייגות. מה עדיף, למשל, מי ששוכר בית? יש הרבה דירות שכורות. תכף אני אעריך בזה יותר. לא בית שבנית. בית שבנית, אני יכול להבין, אתה בנית במו ידיך, נשאיר מה למה. קיבלתי בית, אני סוחר ממך בית, אתה לא עשית, אני הסוחר. שאור לך. רגע, ואין שם מעלמה, מה אתה עושה? אתה יכול לציית את זה, להוריד המעלמה, אבל הבית לא מרשה, אני לא יודע. שאור לך, תשים תמונה. אמרתי לך שתמונה זה מחלוקת. לא ממליצים לשים תמונה. נלך מהרע. אתה חייב מצד הדין אולי לשכנע את הבעל בית שייתן לך לגלל את הגיל. הוא גוי, מה אתה עושה? מה? הוא גוי. רגע, הוא מדבר, רגע, אני אומר, לא דיברתי על גוי, תכף מדבר על גוי. אולי הוא לא מרשה, אם הוא לא מרשה. אני אומר שאסור, אם הוא לא מרשה, אתה תגרד לו את הקיר, לא שלך בכלל. נכון. אתה יכול לגרד בית שלך, אתה תגרד את הקיר, הוא לא מרשה. בוא, לא מדבר על לא מרשה, לא מרשה, מדי אפשר לעשות. מה? השאלה אם אני בכלל חייב, אני, תשמע, זה לא בית שלי. זאת השאלה. זה לא בית שלי, תבין. עכשיו, יש כאלה שמנסים לקלוט את הבעיה הזאת, גם בחקירה שאמרתי. אם אתה אומר שזה דין על הבן אדם, שבן אדם צריך לזכור את החורבן, זה המטרה של ה... אז גם סוחר חייב לזכור את החורבן, זאת אומרת, לא חייב לזכור את החורבן. כשאתה סוחר בית, אתה לא יודע, אתה יודע שאתה חייב. אז ממילא אתה תעשות מאמצים לשכנע את הבעל הבית שייתן לך לעשות את זה. אבל אם אתה אומר, זה לא עניין של אתה צריך לזכור את החורבן, אלא בית שלא יהיה מושלם. אתה בנית בית, אל תשלים אותו, כי בית המקדש חרב. הבית ההוא לא קיים, גם הבית שלך לא יהיה קיים סופית, לא יהיה מושלם סופית. אם זה המטרה, אז יכול להיות שזה דין רק עם הבית שלך. הבית לא שלי, מה אתה רוצה ממני? אני חייב. אם הבית שלך, אז יש דין שהבית לא יהיה מושלם, נכון? אם שכרת, מה אתה רוצה ממני? שהבית לא שלי בכלל, מה לא יהיה מושלם? מה זה אכפת לי? אם זה עניין שאני צריך להיזכר בחורבן הבית, כן, החורבן עליי להיזכר, גם לסוחר. אני מתכוון להגיד שיכול להיות שגם הבעיה הזאת היא תלויה בחקירה, יכול להיות, אני לא אומר זה חד משמעי, יכול להיות, טוב. עד כאן זה חלק אחד. הרב, בביתך שלך אתה חייב, בבית שאינו שלך. זה לא שאני אומר לך, זה תלוי, אבל אם אתה חייב, אבל אם אתה חייב להיזכר בחורבן. אתה בא למלון, אז תעשה גם... לא, המלון חייב לעשות את ה... אבל זה כמו שכירות בית. לא, אבל שכירות אתה... זה אותו דבר, מלון בשכירות זה אותו דבר. אתה שוכר מלון לשבוע. מה זה חשוב לכמה זמן? אז זה תלוי בזה, לא, תלוי בחקירה הזאת, לא יודע. טוב, אמרתי את זה בהסתייגות, אבל איך שלא יהיה, ניסיתי להסביר כאן את שתי הטעמים האלה ש... עכשיו אני אומר לחידוש עצום. אם קניתי בית, אם קנית... בית ממך ואין המעלה. כן, אני עוד אדבר על זה עכשיו, חכה רגע. קודם כל, אני הולך להגיד לחידוש עצום, זה חידוש של אחד בדורו, הוא ואין את זה, כולם חולקים עליו. יקרות משה. גדול הדור בארצות הברית, משה פיינשטיין, חיבר עשרות ספרים יקרות משה, שוט יקרות משה. תשמע, הוא אומר יסוד, ונצא להבין מה שהוא אומר כאן. זאת דעתו, מביא, מוכיח את זה מגמרות, לא אומר את זה סתם. הוא אומר ככה, תראה, אנחנו מדברים פה על המה על המה. כשאתה בונה בית, אתה צריך להשאיר המה על המה, נכון? הוא אומר, זה רק, כך הוא מוכיח מהתחילה של הגמרא. אם אתה בונה בית לצורך מגורים, למה אתה בנית את הבית שלך? אתה רוצה לגור בבית הזה, אז בנית בית כדי להיכנס לגור. הוא אומר, רק פה התקנה חייב בגמר הבית לעשות המה למה.
בנית פה את הבית שלך, כן, בנית. גמרת אותו, כן. אתה עשיית אותו, אל תסייד לגמרי. תשאיר, אז זה מדובר אם אתה בנית בית למגורים. אתה רוצה לגור בבית. הוא אומר, אבל אם יש קבלן, תקשיב טוב עכשיו, שבונה בית, לא למגורים, יש פה קבלן, בונה עשרות בתים, למכור אותם, הוא לא חושב לגור בהם בכלל. כל העסק שלו זה מסחר. למכור אותם לאנשים, נכון? אז ודאי וודאי שהוא פטור, אין עליו חיוב לעשות המעלה מה, אין חיוב על הבית הזה לעשות המעלה מה בכלל, לא חייב לעשות המעלה מה, כי זה לא מגורים. אז הוא אומר, דבר כזה, איות, תשמע את החידוש שלו, איות, ומתי שבנית את הבתים האלה, אתה קבלן, לא היה עליך חיוב לעשות המעלה מה, אז ירד מהבית הזה החיוב של המעלה מה, כי החיוב על הבית הוא מתי שגומרים אותו, גמרת לציית את הבית, פה חל החיוב. אבל אם לא היה לך חיוב שגמרת אותו כגון שאתה קבלן, גם אם אתה מכרת את הבית למישהו, ומישהו קנה את הבית, כמו שאנחנו קונים מקבלנים, אתה קונה מקבלנים, ההוא לא צריך לעשות את המעלה מה. יש פטור על הבית הזה. לאיזה שלב? קנית שלב. שנכנסת לבית. קנית שלב, מהקבלן. לא, רגע. קודם כל קנית בית מושלם. רק רגע, עוד מעט אני אומר שלב. קנית בית מושלם, אתה לא יכול לעשות את המעלה מה. אפילו שהבית כבר אין בו מה למה, כי הקבלן היה פטור מלעשות, אז הוא טוען שהחיוב למה למה היא רק בבית שאתה חושב לגור בו, ואתה נכנס לבית הזה עכשיו לגורים, אז תשאיר המה למה. בעסק? אני לא חייב. לא חייב. בניתי לעסק לא, בחנות אתה לא חייב. עסק חנות. לא יודע מה חייב. לא חייב. הנה, בכנסת לא חייב המה למה, כי לא גרים בו. רק כשאתה חושב לגור בו. יש לך משרה, אתה לא יודע מה, אתה לא חייב במה למה, אתה לא גר שם, אתה לא יושב שם. אתה עושה, אבל אתה ראית עושים במה למה במשרדים, ראית דבר כזה, לא ראית. רק בבית ככה הוא טועה, שאתה חייב לגור בו. אם אתה בנית כדי מה, כדי למכור אותם, גם מי שקונה, פטור מהמה למה. זה רק חידוש, הרבה חולקים עליו. יוצא, תראה, אנחנו קונים מקבלנים. אתה קונה מחברת בנייה, מי? לא מדובר על אלה שמונים בנו בעצמם כאן דירות, יש הרבה דירות כאלה. נחמן זולמן מבנה פה הרבה בתים, מכר אותם. אז מי שקנה ממנו, לפי אגרות משה, פטור מהמעלה מה. פטור מהמעלה מה, כי הוא שבנה הוא פטור. אז יצא פטור על הבית הזה. אז מי שקנה ממנו, נגמר. אלא מה, יש הסתייגות. אם יעברו הרבה שנים, לאדם שקנה את הבית, ירצה לסייד או לצבוע את הבית מחדש, אז הוא כן צריך להשאיר רמה, כי כבר זה שלו. זה כבר ברשותו, והוא מתחיל מחדש, אז כן תשאיר רמה למה, בצבע, אתה שומע? אבל אתה לא חייב רמה למה. הרבה הרבה חולקים על היסוד הזה, מה פתאום, בגלל שבא לבית, הקבלן לא עשה רמה למה, אז אתה פטור מהרמה למה. יש עליו, הוא אבל עובד על דעתו, הוא טוען לפי הנוסח של הגמרא, שכל התקנה הייתה רק לאדם שנכנס לגור, הוא יעשה רמה למה. לא אדם שבנה, תמיד לא, זה אין למה למה במקרה כזה. אבל ראיתי הסתייגות מה שאתה אמרת, תראו, יש כאלה שהם קונים את הבית שהבית עוד על הנייר בכלל. הקבלן רק התחיל לבנות, אתה כבר שילמת חלק מהבית, כבר קנית חלק מהבית, זה שלך כבר. הוא עוד לא התחיל לבנות, יבנה את זה, הוא נותן לך את זה יותר זול, הבית על הנייר, אתה מכיר את זה. הוא אומר, במקרה כזה, גם האגרות משה יהודה, שאתה כן תצטרך לעשות את המעלמה, שהקבלן לגמור את הבית. למה? כי אתה קנית את הבית על הנייר, הבית כבר שלך, אתה בא לבית פה עכשיו. אלא מה? הוא בונה לך עכשיו את הבית, הוא גומר את הבית. אבל כשהוא גומר את הבית, אתה בא לבית על הבית, אתה, זה שלך. אתה צריך לתת לו הוראה כאילו שישאיר לך? כן, כן. או אתה תעשה המעלמה, או תן לו הוראה שישאיר לך המעלמה, חייב. אם אתה לא קנית את הבית שהבית על הנייר, אלא הוא גמר את הבית ככה, הוא בכלל היה פטור. אם הוא היה פטור, הפטור חל על הבית. זה דין על הבית, גם על הבית לא חייב את זה. אז גם אם תקנה, זה אגרות משה, לפי שיטתו. אז הבית כבר לא יהיה חייב במה על המה, גם לפי ההמשך. אבל מי איפה למד את זה? הוא דייק בגמרא, כי כתוב, אדם נכנס לביתו, תראה את הגמרא שם. אדם תחת ביתו, הנוסח של הגמרא שם, שהגמרא מביאה את הדין הזה, אדם תחת ביתו, הוא טוען שביתו זה נקרא, אתה נכנס לבית לגור שם. זה אף שאתה פשוט, ככה זה האמת שם. אדם בונה את ביתו לגור, ביתו זה בית שלו, לא בית שהוא הולך למכור אותו, שהוא בכלל לא חושב לגור שם. ואז באמת, המעלמה, טוב, זה תשמע, אמרתי את החידוש שלו, חידוש עצום בענייני המעלמה, למרות שפיישן.
עכשיו כמובן אני מוסיף, אם זה לא בית למגורים, פתור מהמעלה, בית כנסת פתור מהמעלה. לא עושים לך מעלה בית כנסת, למה? כי אתה לא יושן שם. זה לא בית שנועד לשינה, הבית כנסת, אתה לא יושן. אז פתור, אין המעלה, או כל המשרדים כאלה. עכשיו ראיתי, רב אחד אומר שפנימיות במוסדות, פנימיות שהתלמידים גרים בהם, צריכים לעשות שם מעלה. לא ראיתי שעושים את זה רק מקום, אבל אני חושב שצריך. פנימיות, יש לך נוסד פנימי אבי, שהתלמידים יושנים בפנימיה. רגע, יושנים, אז זה בית מגורים. אתה נכנס לבעיה של המעלמה כאן. כן? מי שבנה שם, שיעשה המעלמה. למה בית מלון לא? לא יודע, אתה שואל אותי, אני באמת לא יודע. למה בית מלון? מי אומר לך שלא עושים? אני לא מדעתי. בטוח שכינר, או הגלטים האלה, בטוח שיש שם המעלמה. אני בטוח, לא מדעתי. זה הרב פיינשטיין זה פתור. בטוח שיש. זה הרב פיינשטיין פתור. לפי פתור, נכון. לא פוסקים כמו. הרוב לגדול. הייתי בלבי, עכשיו בלבי יש? תשאל אותם, אני בטוח שיש. אני לא יודע, אני לא יודע. אני הייתי אומר לך, לא חיפשתי שם, איך הם עשו את זה. אני כמעט בטוח שהם עשו שם, שם יש רב, לא אפשר לבדוק, אני לא בודק את האמונות, אבל בטוח שהם השאירו אמה למה בזה שם, באיזה חור שם. מה הם חושבים על זה? לא יודע, תראה, אתה שואל אותי. אבל זה נקרא בלון גלאט, בוא נער, הוא מקפיד על כל המצוות, אז מקפיד גם, יש להניח ככה. טוב. טוב, יש עוד תקנות, אני רוצה עכשיו לקפוץ להמשך של תקנה, תקנה אחרת, נסביר כאן משהו שמחלוקת עד היום הזה, ואני נתקלתי בזה גם לאחרונה, ואני אגיד לכם מה אני מתכוון. אני מדלג כרגע על תכשיטי נשים ועל שולחן. תראו, יש דין שמי שרואה, כן, כתוב בגמרא ככה, כתוב ככה שמי שרואה את ערי יהודה בחורבנם, אז קוראה ואומר גם פסוק, יש כאן את הפסוק שהוא צריך להגיד את הקריאה הזאת ומה אומרים על ערי יהודה בחורבנם. יש שם שלוש דרגות, כן? ערי יהודה בחורבנם, או ירושלים בחורבנה, או שהוא רואה את בית המקדש בחורבנו, יש איזה פסוק שהוא צריך להגיד ולקרוא את החולצה. יש שלוש דרגות בגמרא, הוא מדבר על ערי יהודה, שהוא רואה שנחרבו, או הוא רואה את ירושלים, גם כאלה, הכוונה ירושלים העתיקה נחרבה, צריך לקרוא את החולצה ולהגיד פסוק, או את בית המקדש, את המקום, את הר הבית, בקיצור. הוא רואה בחורבנו, צריך לקרוא, זה גמרא מפורסמת, גמרא ידועה. אני אקרא לכם, הגמרא במועד קטן, מי שרוצה לראות, דף כף וו עמוד א'. במועד קטן, כף וו עמוד א'. מה כתוב שם? הרואה ערי יהודה בחורבנם, זה הגמרא. ערי יהודה בחורבנם, אומר ערי יהודה, ערי קודשך היו מדבר וקוראה. אתה עובד את הפסוק הזה? תקרא. המשך, ירושלים בחורבנה, הרואה ירושלים בחורבנה, אומר ציון מדבר הייתה, ירושלים שממה וקוראה. בסדר? רק בית המקדש בחורבנו, הוא רואה את מקום המקדש בחורבנו, אומר בית קודשנו תפרטנו, אשר הילילו חאבותינו, היה לשריפת אש, וכל מחמדנו היה לחורבה וקוראה. זה גמרא מפורשת בגלל מסק להלכה. לא השתורי כיפת הסלע. כן, כן, כן. להגיד לך סיפור. אני ידעתי את ההלכה הזאת כל השנים. ידעתי, אתה לומד את התלמידים, אתה למד. אבל אף פעם לא עשיתי קריאה על הר הבית. לא עשיתי. למה? שאלתי את עצמי. בגיל שלי עכשיו, לפני כמה חודשים, אמרתי, הייתי בירושלים. אז חשבתי על הבעיה הזאת, רגע, למה לא עשיתי קריאה? הלכתי שם, שמע, הגעתי לכותל, שמעתו. אני הגעתי לפני, זה קרה לפני כמה חודשים. הגעתי לכותל, נסעתי שם למלא הזיתים, זיתים בדרך, עצרתי באמצע הדרך, ואז יש לך מה, אתה רואה משם את הר הבית, יש שם תשקיף, אתה רואה בדיוק את כיפת הסלע הזאת, אתה רואה, תשקיף טובה, עצרתי את האוטו, חניתי בצד, ירדתי, קראתי את החולצה. הקראתי את הדין הזה, אף פעם לא עשיתי את זה. אני רואה, עד הלכה אתה צריך לקרוא את החולצה, אני שואל אתכם, אתם קראתי את החולצה? ב-67 היינו בני ברקים, עושה מבקורתם כולם. קרוב. בטח, שווה לך, עשית את זה. הרוב לא עושה את זה, אני מודיע לך. לא, אבל אני, עד כמה שאני יודע, הרב, אם, למשל, ציודה עובר לפת, אם אנחנו כן שולטים, קורבנן זה של גדלים בשלטון שלנו. אני אגיד לזה תכף, לא שנייה, אני אגיד לזה, כן. אני אשאל לך, אתה קראת את החולצה, לא קראת, אבל לא קראת, אתה צריך לקרוא, אין לך דין עכשיו. לא רק על ירושלים, אבל על ערי יהודה.
שאתה רואה חריבה, חורבות, וכל מיני אתה לא קורא. זהו בדיוק החורבן, הוא אומר שאתה לא, אם אנחנו שולטים או לא שולטים, אם אנחנו שולטים, אז זה לא יקרה בחורבן. אני רוצה להגיד, אני אגיד את זה תכף, עוד שנייה. אז אני רק אומר לך, אני עשיתי, כן, את הדין הזה, עשיתי את זה. טוב. עכשיו תראה, אז צריך לקרוא. בסדר. טוב, איזשהו דין של קריאה. הדין הזה קיים, לכאורה קיים, גם אין חוכמות בדין. ואגב, כתוב שכל חודש, אם אתה רואה את זה, אתה מצטער מחדש. איזה עשינו את זה? אף אחד לא עושה את זה. כל פעם אחת. בסדר. אז זה הדין של לקרוע. טוב. עכשיו ככה. עכשיו אני רוצה לקפוץ למה שאומר, מה שאומר, מה אמרת? מי אמר? לקרוע. אין חוכמות, למה אתה לא קורא? למה? עכשיו ככה. כתוב כאן ככה. הרי ישראל בחורבנם, הרי ישראל בחורבנם, קוראה וכו'. עכשיו יש בבית יוסף. כקירה, מה זה נקרא חורבן? מה זה חורבן? כשאתה רואה הבתים חרבים, למה אתה קורא חורבן? הבתים נחרבו, נכון? ואתה קורא, אולי חורבן זה שלא גרים שם אנשים, יהודים לא גרים. הוא מגיע למסקנה, אחרי תדיון ארוך, שהחורבן זה תלוי מי שולט. יכול להיות ערי ישראל כאן בארץ, שיהודים גרים בהם, הרבה יהודים גרים בהם שם. אבל השלטון הוא שלטון זר, זה נקרא חורבן. ככה טוען לבית יוסף. זה לא עניין שחורבן דווקא שיות חרב, הבתים חרבים ואין אנשים. יכול להיות ישראל גרים, הוא אומר שיכול להיות ירושלים, שישראל גרים שם יהודים, הרבה יהודים, נכון? אלפי יהודים גרים שם. אבל אם שולט על ירושלים איזה שלטון אחר, זה לא השלטון, זה נקרא חורבן ירושלים. אתה חייב לקרוא, גם שהכל יהיה בתים יפים וגרים ישראלים. כל זה לדעת הבית יוסף תלוי בשלטון. תלוי בשלטון. אין שלטון, זה נקרא חורבן. וזה קוראים חורבן. יש שלטון, זה לא חורבן. היות השלטון הוא יהודי, אז שליטת יהודים זה כבר לא נקרא חורבן. ככה טוען הבית יוסף, ומסביר את זה בהרבה מקומות. עכשיו ככה, בא הרב צבי יהודה, בשלב הבא אתה קודם. טוב, לא קודם, ראש מלכה זה הרב, הבן של הרב קוק, כן. הוא טוען טענה, לא כולם מסכימים איתו על בית המקדש. הוא אומר, היות במלחמת ששת הימים, ככה הוא טוען, השלטון חזר, ככה זה נראה לנייר לפחות, לידי עם ישראל, השלטון על העיר העתיקה. אתה בעל הבית שם, אתה שולט בעצם, בטל הדין של קריאה, לפי הבית יוסף. כיוון שהקריאה הייתה, שאם אין שלטון יהודי, השלטון חזר, מתבטל הדין של קריאה. ככה טוען טען רב צבי יהודה, לפי גרסה של חלק מהתלמידים שלו. אז לא צריך, לפי דעתו, היום אם אתה רואה את ה... אתה לא צריך לקרוע. עכשיו הרב שפירא שהיה ראש שיבת מרכז הרב, היה הרב ראשי, אמר לתלמידים שלו, זה אני הייתי בכתב, שהוא לא מאמין שרב צבי יהודה ככה אמר. הוא קשה לו להאמין שככה הוא אמר. כי הרב שפירא טוען שכל מה שהוא אמר, שלטון או לא שלטון, זה באמת תלוי אם אתה רואה את ירושלים חריבה. אז תלוי מי שולט בירושלים. אבל על בית המקדש, על מקום המקדש, לדעתו של הרב שפירא, זה לא תלוי בשלטון, זה תלוי אם בית המקדש מבנה או לא מבנה. כל זמן שאתה רואה בית המקדש, מקום מקדשנו, שזה חרב, אז אתה אומר, אתה חייב לקרוא. אתה עושה הבחנה בין... הוא עושה הבחנה בין מקום המקדש לירושלים והרי יהודה. הוא מבחין. הוא אומר שבדל ביניהם. ככה טוען הרב שפירא. אתה חייב עד היום כן לקרוא על מקום המקדש. עכשיו, הרב שלום את זה לאויבך, טוען שגם ירושלים, אתה רואה את ירושלים היום, אפילו שהשלטון יהודי, אתה כן חייב לקרוא. למה? כיוון שהוא טוען שהדינים של ירושלים לא נוהגים היום. למשל, לגבי מעשר שני, שצריך לאכול בירושלים. כן, מעשר שני. זה לא רגע היום, כי ירושלים היא נחשבת לחרבה. לא בגלל זה, כי אין מעשר שני היום. הם בפנים קשר, בסדר, אבל מעשר שני היה מותר לאכול בגבולות ירושלים. אז היות בגבולות ירושלים היום מעשר שני לא נוהג, אז מילא אתה רואה שמה? שגם ירושלים לא חזרו הדינים של ירושלים, אז לדעתו גם על ירושלים צריך כן לקרוא היום. זאת אומרת, זה שלא חזרו הדינים זה נקרא חורבן? כן, כן, לדעת הרב אויבך, זה מחלוקת רבנים, דעתו. עוד פעם, הוציא יהודה טען שהכל תלוי בשלטון, השלטון חזר לישראל, נכון? השלטון חזר לישראל, נגמר. הכל בסדר. ואתה בית יוסף, הוא אומר. הוא לא חייתי הבית יוסף, ככה הוא. אבל, אז אני אומר לך, הרב שפרי ידעת בית יוסף, זה לא חל על הר הבית. ככה הוא טוען, על הר הבית זה לא חל, זה לא תלוי בשלטון. גם בשלטון יהודי על הר הבית,
אתה, אז אתה, אתה כן חייב, אתה כן חייב לקרוא, כי זה תלוי, תלוי ב, כן בית מקדש, לא בית מקדש, לא תלוי ב, אז מחלוקת ב, כן קוראים, לא קוראים. כל פנים, טוב, נשאר מחלוקת, איך, איך לעשות את ה... לפי הרב זלמן אוירבך, זה שאין, אין, אפשר לברך המעשה, אז זה נקרא עדיין חורבנה? כן, כן, תכף הוא טוען, חורבן ירושלים זה נקרא. וזה מתאים גם לבית יוסף. הוא טוען שירושלים, ויות בעל הדינים של מעשר שני, דינים מיוחדים, תבין, אז זה לא תלוי במה שאומר הבית יוסף, כן שלטון, לא שלטון. לא תלוי בכלל בנקודה הזאת. טוב, תשמע, אני משאיר את המחלוקת הזאת בין הרבנים, איך להתייחס לעניין הזה, אבל אתה רואה, זה מחלוקת איך, איך, תבין, זה גם כן היה כאילו איזה מין סעיף של ה... סעיף של ה... של העניין של... של ירושלים, מי שעולה על ירושלים. עכשיו, אתם תחליטו לבד, היום הוא מדבר על שלטון, האם אנחנו יומי שולטים על הבית או לא, לא יודע, אני אגיד לכם, מי לא דבר? מה? לא, למעשה, אתה שולט על השערים שם. מה לא? אתה יכול לסגור את השערים, ואתה לא סוגר לי. שינגים בדיוק. כן, לא, אתה בא לבית על השערים, הם נכנסים דרך שערים שאתה מפקח עליהם. הם לא רוצים לתכן את הגשר. אני יודע, זה כבר פוליטיקה, הכל פוליטיקה. אבל זה לא שייך לוואק, זה שייך לממלכת ירדן. כן, אני יודע, נתנו להם את זה, מה קורה את ירדן? נתנו להם את זה, נתנו להם את זה, הרי דיין מסר את המפתחות, קח את המפתחות. לא, השאלה היא באמת בימינו, אתה באמת שולט על ירושלים, נתת להם את הכל. הם כאילו, לא יודע, הרב ציודה טוען שכן, שאתה השלטון בידינו, לא יעזור כלום, אתה כבשת שם, לתחת שלטון מדינת ישראל, עדיין, העיר הזאתי והמקום הזה, אנחנו נותנים להם להתפלל, אתה נותן להם, בסדר, תן להם להתפלל. אני רק רוצה להגיד לכם, אני... תנסה לא לתת להם. אני יודע, זה פוליטיקה, כל פוליטיקה, אתה לא רוצה לחמם את העולם, את כל העולם המוסלמי, אתה תדליק אותם תכף, הרי. לכן מוותרים להם, אתה מעלים עין, אתה לא רוצה להתאבד להם. שמע, הייתי פעם בשבתה, זה היה לפני שנה, במשיבת הכותל, ביקרתי בשבת, הבן שלי שם מלמד רב, הייתי שם. עליתי על הגג ישיבת הכותל, זה כמה קומות, זה בניין גבוה כזה. אתה רואה שם את הנוף, אתה רואה את הר הבית מתחתיך. זה היה בשבת, מה אני רואה? משחקים שם כדורגל. אני רואה את זה, אני מתנקל, זה שבת. זה הר הבית שלנו. אלה משחקים כדורגל בהר הבית, במגרש, כן, אתה יודע. עשו שם שערים, לא שערים, אמנים. כדורגל, הר הבית. לא יודע, זה שחק, התחלתי לחשוב, איזה שלטון אנחנו, מה קורה כאן? זה המקום הכי קדוש שלנו. תבין, עשו את זה מגרש כדורגל. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה נקרא שלטון? לא יודע, אני מעלה רק את הבעיה הזאת, לא יודע מה לך. נמשיך את רבי עקיבא. זה כמו השואלים של רבי עקיבא, אותו דבר. הוא בחר שואלים, אני בוחר כדורגל שוצים שם. אתה מנוע. זה אני ראיתי. אני רוצה להגיד שזה מחמם אותי מאוד. לא המשחק, אלא... היית רואה איך הם משחקים שם, אלה התלהבות, מה, זה הבית. הרב, אני רוצה... אתה רואה את המקדש שלהם, לא אכפת להם כלום להם. לא מהיום, הרב, אתה עשית כבר שנים. אני יודע, בסדר, תשמע, אבל... הרב, זה נקרא שואלים יחומו בימינו. מה אם דבר שואלים מהכדורגל אתה עושה שם? אתה הופך את זה ל... לא יודע. כל דבר, אנחנו מגנים שם... אתה יודע שהם גם... הם בוקים את זה, אני יודע. אתה יודע שהם גם עושים... אני פעם אחת הייתי שם בהר הבית. הם עושים גם ילדים קטנים, עושים איזה צרכים. אני יודע, אתם משתינים שם, זה לא רוצים להגיד, הם לא רוצים להגיד את זה, אבל הם משתינים על הבית. עושים בית שימוש שם, וחבריים עושים את זה. אז מה קורה, יש לה השפלה, ורב ציודה צודק או לא צודק, הוא אומר, לא, אנחנו שולטים, אני לא יודע, מה היה אומר היום? היום, אחרי הרבה שנים שהוא יראה בעיניים שלו, לא יודע, אני לא יודע. לא, אבל הוא אומר שלטון, זה שלטון. שלטון, שלטון. נכון, זה משל כולה. השאלה אם זה נקרא שלטון, שאתה נותן להם לחדם את הר הבית, זה נקרא שלטון. מה זה שלטון החולשה? זה לא משל לנו שלטון. זה חולשה שלנו. זה מה שהוא טוען, הוא טוען ככה. מי זה הוא? הרב ציודה. הרב, בעוד הוא... אבל אנחנו שולטים, יש לנו חולשה, אבל אנחנו שולטים. זה בדיוק. בעוד הוא יש מוסלמים והינדים. המוסלמים, מוסלמים ואינדים, מסלול העלייה מאפגניסטן היה דרך הודו, פקיסטן, לא משנה. והיה שם בית ענק, לא בית, מסגד ענק שהקימו אותו על הבודה, זה היה באיודיה, איודיה, כך קוראים למקום. ושנים היה ויכוחים, האסלאם מתנגד וזה וזה, והסיקים פה וזה וזה וזה, עד שההינדים אמרו דבר מאוד פשוט, או שאתם יוצאים מהמקום, ואנחנו מפרקים את זה, היום הקמתם אותו על המדינה שלנו, או שאנחנו נפרק בעצמנו.
אמרו אנחנו לא נפרק, המוסלמים אמרו בשום אופן לא נפרק, זה מסגד שלנו, מסגד ענק אני אדבר, אלא כמה קודש שהם עשו את זה מאוד יפה ומעודר וכו'. יום שישי אחד הסתיימה שהתפילה של ההינדים, בצהריים זה היה, הם עלו במאותיהם ואלפיהם על כל המסגד הזה, הם הרסו במו ידיהם את כל המסגד הזה, ותשקוט היודיה 40 שנה. אבל אנחנו, אבל אשמים אנחנו, ככה אמרו אחי יוסף. נכון. זהו. שאלה אחרת. מה החדש? עזרא פנה פאה. אם יהודים נשואים לגויות, אם קוראים, אם קוראים קדושיה, איך, איפה בגץ, איפה הבדת, איפה כל אלה? לא צעקו אז, שרצו לך. מילה, הוא לא היה נביא. עזרא? כן. אז איך הוא עשה, איך הוא התעסק במזבח, בהר הבית, ולא היה שום שלוש שום טענות. אבל הוא היה כמו משה רבינו משפיעים אותו בגמר. הוא היה כמו, הוא שפול כמשה. כן, אבל הוא היה נביא. לא יודע, אני לא, הרי אתה לא יודע אם הוא היה נביא. אבל אבא פונים את כתובים. שפול כמשה רבינו. היה לא נבואה, אלמלא לא נקנה התורה, משה רבינו הייתה צריכה לנביא לידי עזרא. אז ככה כתוב עליו. הוא היה, תשמע, איש כמו, תשמע, היה מורה. עזרא יכול לעשות את זה, אנחנו לא נבין. אתה שמתנו לעזרא, בוא נכון, לא עזרא, אנחנו חושבים לעזרא. תשמעו, הוא עזרא זה היה הראש, כמו שרבינו היה. אז אני אגיד לכם שאלה למחשבה, תחשבו על זה טוב טוב, אני כאילו המשך של הנושא הזה. כתוב בגמרא, מסכת ברכות הפעם, הרואה, עכשיו הפוך, הרואה בתי ישראל בישובם, אתה אומר פתאום בתי ישראל מתחילים להתיישב, היו חרבים ופתאום בונים אותם, מברך ברוך אתה השם וכולי, מקצין גבול על מנה. יש בחרה אחרת עכשיו, על בניין. אתה בא, אתה רואה יישוב חדש שבונים, אז תברך מקצין גבול על מנה. זה פסק הלכה להפסק לדבר שכל ארוך. תברך. כל יישוב שאתה רואה בונים מחדש, תברך, אתה חייך לרדת. כן, אבל יש מרבות. יש לי שאלה אליך, רק שאלה למחשבה, תחשבו עד שבוע הבא, אולי אני אענה על זה בשבוע הבא. תגיד לי, אתה נוסע לתל אביב, אתה מברך מקצין גבול על מנה? תל אביב, נסעת, כן, אתה נוסע הרבה פעמים, היית שם, כן. למה לא? אני חושב לך, למה אתה לא מברך? למה זה היה הרי פלשת, זה לא היה הרי ישראל, הרב. מה זה, תל אביב, מה זה? נשבים לה הרבה. זה עיר שנבנית בארץ ישראל, אבל. זה עיר שבנו בארץ ישראל, סתם הביא את דוגמת תל אביב, חייבה אותו דבר. אתה לא תל אביב, אתה בא היום, אתה רואה עיר גדולה שם, עיר עם את הדעת, אתה יודע מה שואלה שם, בנייה אתה. רגע, מדוע אתה לא מברך מציב גבול על מנה? למה? פה היה הלכה שהרואה בתי ישראל ביישובם צריך לברך. למה אתה לא מברך את תל אביב? או על חיפה, או על אני יודע, בריה, לא יודע, עפולה. מה זה המושג של עיר חדשה? עיר חדשה שנבנתה בארץ ישראל לפני 70 שנה בנו אותה, 80 שנה, תל אביב זה 100 שנה. אתה יודע, תתחיל עם, אתה יודע איך זה התחיל שם, עם אחוזת בית, איך זה נקרא שם, שכונה ביפו שם, ככה זה התחיל תל אביב. רב קוק, רב קוק גר שם ביפו. התחילה תל אביב שם, לאף לאט התפתחה, יש לך תל אביב היום, היה משהו ענק. למה אתה לא מברך? שבאו ליישובים, באו לבית הכנסת וברכו. נכון, אבינם לא הלך לבית הכנסת, נכון. אבל יש לך שאלת שאלה, אתה רואה ערים בין ישראל, מה דין ברוך מציב גבול הלבנה לכל הערים שאתה רואה? אתה סבא, אתה רואה שבונים שם כל הזמן, עד היום בונים שם, כל הזמן בונים שם, אתה רואה את זה. נו, ברוך מציב גבול הלבנה, יש לי כפר סבא, צמחה לי כן. למה לך לא חוק? בונים בכלל מי שבוע. אתה יודע, אותו דבר, כל יישוב חדש לבנה. אתה אומר, כפר סבא הרבה יותר גדולה. כן, תשמע, למה אתה לא מברך? אז זה צריך לשאוף, למה לא מברכים? אלא מה, זה ממש שאולה. אני חושב, ברגע שבנית, ברגע שיש כבר בית במקום, כן, אז... אתה לא מרחת אבל על זה, אתה רואה את זה פעם ראשונה, לא מרחת אף פעם. אתה נסעת לזה, לא מרחת, למה לא קוראים משהו? אתה רואה בנייה כל הזמן, למה אתה לא מברך, למה? גם קריאה בקושי לא עושים. מה? אז תברך ברוך רוצים כולה זמן, זה שמונים. גם קריאה בקושי לא עושים כמו שאמרת. קיצור, תשמע, הרב שפירא, נשאלו את השאלה הזאת, הוא אומר כזרה, שאלו את השאלה, למה אתה לא מברך? הוא אומר שהערים שקיימות כבר הרבה שנים, אז נשכח האלמנות שלהם כבר. נשכח שפעם היה שם חושה, שפעולה היה שם חושה. האלמנה נשכחה, ככה הוא ענה. העניין של אלמנות, ברוך מציב גבול אלמנה, אתה מברך על זה שהייתה אלמנה, וברוך השם, אתה שכחת שכה הייתה אלמנה, גמרנו, זה כבר קבוע שם, עומד שכם שאני עומד ככה, אז הוא יודע שלא צריך לברך. האלמנות נשכחה, לכן לא מברכים על הערים האלה.
אבל כפי שבאיכור הערים בארץ ישראל. טוב, אני קצת נגעתי, שמע, לא גמרתי את הנושא הזה עדיין. עשיר לשנה הבאה, עזוב. דניאל. יש עוד תכשיטי נשים ויש עוד מוזיקה. דניאל. ונטורה. ונטורה, עזוב, שיעור. נכון.